מדהים. אז באמת הלייב הזה נוצר מתוך איזשהו רצון לבוא ולחקור את מה שאנחנו חווים בימים האלה בכל מיני רבדים שונים. אני כן רוצה להגיד שאומנם ממש עכשיו הייתה התראה ועברנו אותה, אבל במידה ושוב פעם קורה מצב כזה שיש התראה או אזעקה, מה שנעשה, אנחנו פשוט נעצור רגע ופשוט נחזור אחרי שהדבר הזה יעבור. הכל בסדר, אני יודע שחלק פה יש להם מרחב מוגן ממש צמוד, חלק צריכים לצאת החוצה, הכל בסדר, חשוב לי שאף אחד לא יפסיד, אז גם אם זה יהיה רגע לעצור לאיזה 10-15 דקות, הכל בסדר. אז בואו רגע נדבר קודם כל על התוכן, על מה שאנחנו הולכים ללמוד היום. אני תמיד אומר לאנשים שמגיעים לקורסים או השתלמויות או הכשרות, זה שתמיד להיות באיזשהו מושב של המתבונן והחוקר. אנחנו כל הזמן רוצים להיות עם שאלות פתוחות ולהבין שמה שנאמר כאן זה לא תורה מסיני. אנחנו כאן לבוא, ללמוד, לחקור, להבין מה נכון עבורי, מה מדויק עבורי, ובכל שלב, בכל שלב אתם יכולים לכתוב בצ'אט, לשאול שאלות, ככה ממש בפרי פלואו, אם ככה זה יסתדר אז אני אענה, אם לא, אז מקסימום בסוף, או שאתם יכולים לשלוח לי גם בהודעה פרטית. אז בואו נתחיל קודם כל מהנושא הראשון שאני רוצה לדבר עליו, שזה פחד וחרדה ככלי לצמיחה. בואו נשאל את זה ככה, מי לא חובה כאן פחד וחרדה בימים האלה? שתרים יד. לא חובה. אוקיי, יפה מאוד, יפה מאוד, בסדר גמור. אני רגע רוצה לראות את כולכם, כי אני לא רואה את כולכם, ובא לי לראות את כולכם. עכשיו אני רואה. אוקיי, אז יש לנו פה את נופר ואת מה, יפה מאוד, יפה מאוד. בא לי רגע לשאול אתכם, ואתם מוזמנות לפתוח ככה את המיקרופון ולשתף מה עוזר לכם בימים האלה. בואו נתחיל איתך, מאי. התקלתי אותך. לא זה, בסדר גמור, בסדר גמור. אתם יכולים לרשום גם בצ'אט. נכון, כי אתם במיוט. רגע, רגע, אני אוריד אותך מהמיוט. אוריד אותך מהמיוט. אוקיי, מהמם, שומעים אותי? יס, שומעים אותך עכשיו. מדהים. אני עושה המון מדיטציות, נשארת כמה שיותר עם שלוות רוח ותחושת ביטחון. אה, בעיקר מבינה שזה לטובתי ובשבילי, והעניין של החרדה ולחץ לא מועיל לי, אז אני עוד מנסה ללמוד איך אני מצליחה לשמור מ- על המקום הזה. מדהים, איזה יופי, איזה כיף לשמוע. איזה כיף לשמוע. נופר, את תודה. רוצה גם לתת ככה כמה מילים? בואי אני אעשה לך unmute. יס. אז קודם כל, האמת מאז ומתמיד, כשהייתה התחילה המלחמה, ובכללי כל המבצעים שהיו במהלך השנים, כאילו אף פעם לא באמת פחדתי מזה. אמ, כאילו גם היום, עד לפני יומיים, לא באמת הרגשתי פחד, כי פשוט יש לי איזושהי אמונה שמה שצריך לקרות יקרה. אמ, כן, בגלל שהייתה נפילה ממש קרוב לבית שלי, הרגשתי פחד באותו לילה. וממש הגוף היה בכוננות ונלחצתי והבנתי שגם לי זה יכול לקרות. אבל אני נשארת במין בועה כזו, אני יכולה לומר, יש אנשים שקוראים לזה ניתוק, אני פשוט קוראת לזה שומרת על האנרגיה שלי, אני לא צופה בחדשות בכלל, אף פעם לא צפיתי. אני באמת לא מודעת להמון דברים שקורים, ולמען האמת לא כזה אכפת לי שאני לא מודעת, כי אני יודעת שזה פשוט לא יטיב איתי. אני עושה גם מדיטציות, אני רוקדת. אני מנסה להתעסק באמת בדברים שעושים לי טוב, וגם אפילו קצת אסקפיזם כמו טלוויזיה ואוכל, וזמן איכות עם אנשים שאני אוהבת. וזהו. מדהים, מדהים. תודה, תודה על השיתוף נופר. אז באמת דיברת פה על משהו מאוד מעניין, שזה בעצם, אני לא מרגישה את הפחד הזה ברגיל, אבל פתאום משהו יכול לקרות והוא מכניס אותי לתוך הדבר הזה. אגב, בא לי לבוא ולהגיד שבאמת רגע ננרמל את כל מה שאנחנו חווים, הכל. זה בסדר להרגיש פחד, זה בסדר לא להרגיש פחד, זה בסדר להיות יותר באסקפיזם, פחות באסקפיזם. כל אחת כאן תחווה את זה בצורה שונה.
אני ממש שמח שגם באתם, גם כמי ש... ככה אני לא חווה פחד, אבל אני עדיין רוצה לבוא וללמוד ולחקור, כי תמיד יש מה ללמוד ולחקור, אנחנו כל הזמן בלמידה. אז באמת בואו נדבר רגע באמת על המקום של הפחד. אז הפחד והחרדה הם ממש תגובות טבעיות למצבים שבהם אנחנו חווים איזשהו איום. זה בעצם עובד עם המערכת הסימפתטית של ה-fight, flight, בטח שמעתם על זה, כל הנושא של הלחימה, הבריחה, הקיפאון, זה פועל בעת חוויה של סכנה. וחשוב להבין שזה מנגנון הישרדות קדום שקיים אצלנו, בין אם אנחנו מודעים או לא מודעים, בין אם החוויה היא קורית ממש ברגע הזה, או איזשהו משהו שאנחנו חווים ככה ביום-יום שלנו. העניין הוא שכשאנחנו חווים את זה, את הפחד הזה, גם כשאין אזעקה וטילים, אז המערכת העצבית שלנו כל הזמן נמצאת בתחושה שהיא לא מוגנת. ואז אנחנו נוכל לזהות את הדבר הזה ממש בתחושות בגוף שלנו, בעייפות, בכעס, בכל מיני סממנים פיזיולוגיים ורגשיים, אבל חשוב שקודם כל באמת נבין שזה מנגנון חשוב וטבעי. כי אם לא היה לנו את המנגנון הזה, אז אפשר להגיד Goodbye to humanity, האנושות הייתה פשוט נכחדת לפני הרבה זמן, אוקיי? אבל אנחנו מבינים שבואו, אי אפשר לחיות בצורה כזאת. אי אפשר, באמת, אנחנו באמת מגיע לנו ואנחנו רואים לחיות בתחושה הרבה יותר רגועה ביום-יום שלנו, ופה אנחנו באמת שואלים את השאלה, איך אנחנו ממירים את הפחד והחרדה למשהו שיכול לשרת אותנו. אז קודם כל נתחיל באמת בכמה כלים, וגם נופר את בת ושיתפת, וגם את מאי, בכמה דברים ממש מדהימים. אני אתחיל מהדבר הראשון, שזה לתרגל זמן שקט בבוקר. פשוט להושיב את הישבן שלנו, בין אם זה עם אוזניות או בלי מוזיקה, אני באופן אישי באמת מתרגל שקט מוחלט, את החוויה הזאת של להיות המתבונן בתוך המדיטציה הזאת, וזה ממש לקחת טיימר ולעבוד עם זמן. הזמן המינימלי שעוזר לנו להרגיע את גלי המוח שלנו, המינימלי זה 7 דקות, זה ממש משהו שנמדד מחקרים של גוף, של נפש, ומה שמדיטציה עוזרת לנו ברמה הפשוטה ביותר, זה ממש לרדת מגלי בטא מאוד מאוד אינטנסיביים, לגלי בטא שהם יותר נמוכים, או אפילו לגלי מוח אלפא. וכשאנחנו נמצאים בגלי מוח אלפא, אז ממש יש איזשהו חיבור בין הראש ללב. זה מה שמאפשר לנו באמת להיות הרבה יותר בנוכחות, ולתרגל הרבה יותר קרקע ושקט. עכשיו עוד דבר, עוד כלי מאוד מעניין, שיצא לי באחד למדתי, מי שמכיר אותי יודע, אני למדתי תחום שנקרא אורתופדיה רגשית, מאוד מאוד מיוחד, מעמיק. באחד המדיטציות שם זה היה ממש להביא את תשומת הלב שלנו לכפות הידיים. אז אפשר ממש אפילו עכשיו, אתן יכולות ממש רגע לקחת איזשהו רגע של תשומת לב, ורגע להרגיש את הידיים, את האנרגיה בידיים. מי שמאוד מחוברת לידיים, לאנרגיות שחווה את הדברים האלה, אז המון המון עבודה אנרגטית עם הידיים, המון מגע תומך. ידיים הם ממש משאב מדהים שאנחנו יכולים ויכולות להשתמש בו. ואתם יכולים גם ממש לשתף גם אם אתם מרגישים, מה אתם מרגישים. והדבר השלישי זה תנועה וריקוד. זה ממש ברמה הקלאסית, ברמה הכי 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 קלאסית, זה ממש רגע לפני שפתחנו את הלייב הזה, ואני מוצא את עצמי הולך פה למרחב המוגן וחוזר, שם לי מוזיקה, משקשק את הגוף שלי, משקשק, נושם, משחרר, מאוד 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 חשוב. אז אתם מוזמנים כמובן לשתף גם, לכתוב אם יש לכם עוד כלים שעוזרים לכם. עכשיו, אני רוצה רגע לצטט משפט של רמדס. מי פה מכירה את רמדס? יש פה מישהי? מעניין. יפה, יפה, הנה 1, 2, יפה מאוד. אז באמת רמדס הוא מורה רוחני מאוד מוכר, אמריקאי, הוא כבר לא איתנו, לפחות בגוף הפיזי. ואחד המשפטים שהוא היה אומר זה Fear is just stuff you haven't owned yet. The minute you name it, you're not it. ומה שבעצם זה אומר זה שהפחד הוא פשוט חלקים בתוכנו שעוד לא לקחנו עליהם בעלות. וברגע שנתנו לפחד שם,
אז אנחנו כבר לא הפחד הזה. עכשיו, ה- הדוגמה שאני יכול לתת לזה זה ממש כמו, תדמיינו שאתם באיזשהו חדר חשוך בתוך התודעה שעדיין לא הדלקתם בו את האור. ואז כשאתם מדליקים אותו, אתם פתאום מצליחים לראות גם את המתנות שיושבות שם מתחת. זאת אומרת, הפחד הוא ממש הזדמנות להכיר את עצמנו ברבדים הרבה יותר עמוקים. וכשאנחנו לא לוקחים אחריות על הפחד, פה הוא מתחיל לשלוט בנו. ואז המיינד מתחיל לספר לנו כל מיני סיפורים, וואו, לא בטוח פה, וואי, אני הפסקתי לעבוד, אני לא צריך לסגור את החודש, אי אפשר לחיות במדינה הזאת, צריך לצאת מכאן, כל מיני סיפורים שנתחיל לספר לנו, וזה רק יעצים, כי בעצם אנחנו באיזושהי הזדהות מאוד מאוד עמוקה עם הפחד, אבל ברגע שאנחנו מצליחים להפריד את עצמנו, ופשוט להכיר בו, לנכוח איתו, להיות איתו, כאן מתחיל הריפוי. זה בעצם שזה מאפשר לנו ליצור איזושהי מערכת יחסים שפחות מנהלת אותנו, פחות שולטת בנו. והדבר הנוסף זה, שממש ציינתי ממש מקודם, זה להפריד את האני מהפחד. זאת אומרת, איך אני ברמה מודעת מבינה שזה לא שאני מפחדת או מפחד, אלא זה אני מזהה שיש בי פחד. ואז זה מאפשר לנו ליצור איזושהי הפרדה ופותח אופציה לתגובה חדשה, מודעת, בוגרת יותר. עכשיו, חלקכם יבואו ויגידו, אוקיי, בסדר, הכל טוב ויפה, אבל אני עדיין מרגיש את זה בתוכי. ופה נכנס המקום של לקחת אחריות ולהתחיל חקר פנימי של עבודה עם פחד. זאת אומרת, יש בי פחד, אני מרגיש אותו בבטן, מרגיש אותו בלב שלי. ואז אנחנו יכולים לשלב כלים מדהימים כמו נשימה כדי להרגיש אותו. ואני אשמח לשמוע, באמת, תכתבו לי, כשאתן חווים פחד או חרדה, איפה זה יושב בגוף שלכם? איפה זה יושב בגוף? ממש מוזמנות לכתוב לי, וככה נראה אצל כל אחד ואחת איפה זה יושב. בבטן ובלב, כן. יש עוד מקומות? בחזה, דפיקות לב, כן, כן. הלב שלנו, הלב היפהפה שלנו, שיושב במרכז החזה, דבר שאוגר כל כך הרבה בתוכו, לאורך כל כך הרבה שנים, כאבי הלב שלנו שיושבים שם. וכשאנחנו חווים חרדה, כשאנחנו ממש מרגישים את הפחד, זה ממש הנקודה, זה השער שנפתח עבורנו. ולכן זה כאבים שמאוד מאוד מאוד, כאבים שיכולים ממש לשתק אותנו. כאבים בחזה, אין לי אוויר, מה שעוזר לבכות ולשחרר, ממש ככה. בראש, בגרון, נכון? מה קורה לנו בראש? למה בעצם אנחנו נחווה את הכאבי ראש האלה? כי הראש הזה, הראש היפה הזה, הוא אוהב לקחת שליטה. והרבה הרבה מכאבי הלב שלנו זה בעצם, אה, זאת אומרת, הרבה מכאבי הראש שלנו זה בעצם כאבי לב במסווה. זה מה שאנחנו מבינים. והגרון יושב ממש בין לבין, אז כשאין סנכרון בין הראש ללב, כמובן שנרגיש את זה גם בגרון. כשיהיה לנו קשה לבטא את זה, אנחנו נרגיש את זה מאוד מאוד בגרון. אז הגוף שלנו תמיד ידבר איתנו, תמיד יאותת לנו. אני יכול לשתף אתכם שאני בסוף שבוע הייתי בטקס מאוד מאוד מעמיק, שם חוויתי חוויה של מוות ברמה הפיזית, ברמה הכי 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 קשוחה שחוויתי בחיים שלי, ועברתי הרבה טקסים. האמנתי שאני הולך למות באותו רגע, לא מטיל, זה לא מטיל, אלא ממה שעברתי שם, באמת ברמה שאם היה לי כוחות לקום על הרגליים, הייתי מתקשר לאמבולנס. ולמזלי, באמת, ממש ממש למזלי, הייתה שם מישהי מדהימה, מלאכית, שבאה והצליחה לבוא ולהיות כמו מראה שלי, אתה בטוח ואתה מוגן, וזה יעבור, וכל מה שנשאר זה להיות בתוך החוויה של הפחד, למות לתוך החוויה של הפחד. ונוזלים, במקרה הזה גם. הרגשתי את הצורך בנוזלים,
במים, שהם גם מים זה רגש, חשוב לשתות הרבה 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 מים, לאפשר לרגשות האלה לנוע בתוכנו. אני רגע ברשותכם אתן עוד איזשהו מבט, לראות שכולם מצליחים להיכנס. יופי, מהמם. אז באמת אפשר לבוא ולקחת את הפחד הזה כהזדמנות להתפתחות רוחנית ורגשית. וכשאני רואה שיש בי פחד, עכשיו זה בסדר. קודם כל אפשר להגיד בפנים זה בסדר. או כמו שרם דס אומר, here you go again, my old friend. הנה אתה שוב פה, חברי הוותיק והיקר. אז כמה דברים שאפשר לעשות כשאנחנו עובדים עם הפחד, בטח עם נשימה, ואנחנו היום נתרגל את זה, זה להבין, אחד, איפה באמת בגוף אני חווה את זה, ולהביא את המיקוד לשם ולנשום לשם. איזה דימוי עולה לי כשאני נושם אל הפחד הזה. יכול להיות צבע, זה יכול להיות תמונה, זה יכול להיות בן אדם, זה יכול להיות סיטואציה. בתוך החוויה שלנו אנחנו נבין שהפחד הזה הוא בעצם פתח למשהו הרבה יותר עמוק בתוכנו. אם נדבר על זה בחוויה של מסע הנשמה שלנו, כל המלחמות שחווינו כאן, כל המלחמות שחווינו כאן, במיוחד כיהודים. וליצור איזשהו שיח פנימי שתומך ומרגיע. אני איתך, את מוגנת, את בטוחה, את שמורה. ממש להגיד את זה בקול, להתכוון לזה, להרגיש את זה. היכולת שלנו לבוא וליצור איזשהו פיצול בתוכנו שמצד אחד אני מרגיש את הפחד שבי, ולצד זה יש בי גם את הממש תכונה המטפלת הזאת, המטפלת הפנימיים שאיתי לבוא ולהגן ולחבק ולגעת. זה לא פוסל טיפול או עזרה חיצונית, חשוב להגיד, זה פשוט אומר שיש לנו את היכולת ואת הכלים לבוא ולעשות את זה עם עצמנו. אז לסיכום, הפחד הוא ממש כוח אנרגטי עצום שנע בתוכנו. וכשאנחנו נלמד איך לעבוד איתו, הוא יהפוך להיות הכלי שלנו, ליצור, לדחוף קדימה לעבר החלומות והעשייה שלנו. מכוח משתק הוא יהפוך להיות כוח מתקתק. משפט שלי, לא של רם דס. וכמובן שזו עבודה, אז חשוב לחבר את זה עם כלים סומטיים, ולקחת את התיאוריה הזאת שאנחנו מדברים עליה גם לפרקטיקה. יש המון המון כלים, אני באופן אישי מאוד אוהב את הנשימה. כלי סומטי מדהים, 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 מדהים. יופי, מעולה. עכשיו בוא נדבר על כל הנושא של הסיפור הפנימי שלנו והמציאות הקולקטיבית, ומה בעצם כל הדבר הזה חושף בפנינו עכשיו, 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 כבר הרבה זמן, אבל בא לי רגע לדבר באמת על הימים האחרונים ועל המלחמה הזאת שאנחנו חווים, שהיא מרגיש כאילו היא רק מתעצמת, וזה רק נהיה הזוי יותר ומוזר יותר ולא מפסיק. אז בוא נתחיל קודם כל מלהבין את הכוונה של סיפור פנימי. כל אדם חי עם איזשהו תסריט לא מודע שמניע את ההתנהגות שלו. בין אם זה התגובות, בין אם זה המחשבות, בין אם זה הפעולות. המציאות החיצונית, במיוחד בזמן משבר, לוחצת בדיוק על הכפתורים האלה. ומה שהיא עושה, היא חושפת את הסיפור שמתחת לפני השטח. ובואו ניקח דוגמה. מי כאן פריקית של שליטה? כזה ממש צריך שהכל יהיה ברור, ידוע, כמה זמן יש לי ללכת למקלט, כמה טילים היו, מאיפה זה הגיע. יכול להיות גם בעבודה, כן? בעבודה ובדברים כאלה, אבל אני רוצה רגע לחבר את זה לחרדה, למקום הזה שלנו, של הסטרס. שכזה, אם אני אדע משהו, אז זה ייתן לי רוגע. אם אני אדע שאמא בסדר, אז אני אהיה רגועה. יש פה מישהו שמתחבר לזה? מעולה, יופי. קסם, צדיקה בסדום, הרים היד. יופי. מריה גם כן הרים היד, איזה יופי. מיכל, מעולה, מהמם. עכשיו, קודם כל זה בסדר, זה מובן. זה מובן. הצורך בשליטה זה צורך מאוד מאוד בסיסי ואנושי שלנו, אמ,
שעובד באופן ישיר עם מערכת העצבים שלנו, בעיקר בתחומים אישיים, כמו בקריירה או זוגיות. מהמם, מהמם, לגמרי, לגמרי. השליטה, התכונה הזאת של השליטה קיימת בכולנו במידה כזו או אחרת. באמת, רגע, בא לי לבוא ולהגיד, בין אם במודע או לא במודע, זה קיים בכולנו. מישהו שכל חייו למד להיות בשליטה, יגיב בצורה קיצונית לאי-ודאות. זאת אומרת, עד שלא נדע, לא נהיה שקטים. וזה רק יתסיס את ליבת הפחד והחרדה שלנו. אם יש מישהי שגדלה בתחושת חוסר ביטחון בחייה, אז היא יכולה לחוות אזעקות כאיום פנימי יותר מהאיום החיצוני. יותר ממה שבאמת בפועל קורה, ואני חלילה לא מזלזל. לא מזלזל במה שטיל יכול לעשות כשהוא פוגע באדמה. אבל בחוויה האישית, זה יוכל להתעצם פי 100 יותר. ופה נמצא באמת המקום לבוא ולזהות ולהבין מה בעצם קורה לי בתהליך הזה. זאת אומרת, האם יש בי איזושהי אמונה עמוקה שאני לא בטוחה פה? אולי אני לא בטוחה בשום מקום. אולי אין לי קרקע בעולם. וזה הסיפור הפנימי שלנו. אנחנו יכולים לראות את זה אצל אנשים שממש חוו איזושהי עקירה או חוסר בית או איזושהי טראומה מוקדמת או איזשהו קושי מסוים עם הדמות הזכרית או הנקבית הראשונה, עם אמא או עם אבא. ואז מה שהמלחמה עושה היא בעצם רק מאשרת את האמונה הזאת. כמו נותנת לי כזה, נכון, כן, טילים, אזעקות, לא, אין קרקע, אני לא בטוחה. וזו הזמנה לבוא ולשאול את עצמנו מה הסיפור שלי, מה הסיפור, מה הנרטיב שאני מספרת לעצמי בתוך החוויה, ולאיפה זה מתחבר בחיי. אוקיי? ואתם ממש יכולות לרשום לכם את זה. רומי, רומי אמר, try not to resist the changes that come your way. Instead, let life live through you. זאת אומרת, איך במקום להתנגד לשינויים שקורים לי בחיים כרגע, אני נותן לחוויות החיים לעבור דרכי. וככה אני בעצם יוצר נרטיבים חדשים, של התפתחות, של התרחבות. ובואו אני אשאל אתכם, מעניין אותי לדעת, כמה מכן חוו משברים בחיים שהביאו אתכם למקומות הרבה יותר מדויקים? מדהים. אני בטוח שרוב האנשים בלי מצלמה גם ירימו את הידיים. אז זה מבחינת הסיפור. עכשיו בואו רגע נתבונן על הקולקטיב. המציאות הקולקטיבית היא סך החוויות, הרגשות והאמונות שהרבה אנשים חווים בו זמנית. וזה משהו שאנחנו מרגישים כבר תקופה מאוד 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 ארוכה, מאז, עוד הרבה לפני, אבל בטח ובטח מאז המלחמה, אנחנו חווינו את המציאות הקולקטיבית גם בקורונה, היא הייתה מציאות יותר קולקטיבית עולמית. זאת אומרת, זה ממש שדה תודעתי משותף, כמו ענן רגשי, שנמצא באוויר. אנחנו לא תמיד מודעים אליו. אבל הקולקטיב הוא ממש מראה של האישי. והאישי הוא מראה של הקולקטיב. זאת אומרת שמה שמלחמה מאירה בי, הוא לא מקרי. לא סתם אנחנו מרגישים את מה שאנחנו מרגישים. לא סתם אנחנו כן נצא מהארץ, לא לצאת מהארץ, כן, שחרור חטופים, לא, אני בשלי, אני בצ'יל, אנחנו כולנו אחד, אנחנו כל כך הרבה נרטיבים, קולקטיביים. למה אני בוחר? למה אני מזדהה? למה אני מתחבר? אז מה שבעצם קורה זה שהיא לא יוצרת בנו את הרגשות, היא מפעילה את מה שכבר קיים בתוכנו. ובתור אינדיבידואלים יש לנו אפשרות ממש לכבט אותנו בתוך התדר של מה שקורה כרגע ברמה הקולקטיבית. וזה לא, זה שאני עכשיו בוחר באמת להאמין
בהתפתחות הרוחנית והקולקטיבית שלנו, והאור שבעצם זורם מתוך כל החושך, זה לא אומר שאני מעלים עין. זה בסדר להחזיק דעה, מה שחשוב זה שאנחנו נהיה באמת ישרים עם עצמנו. האם אני יכול לראות שתי נקודות מבט? אני מצד אחד מצאתי את עצמי במקומות שבהם טילים עוברים מעליי, ואני יושב ואני נותן תפילה ואני ממש מתדר ושם הגנות על המרחב, ומצד שני בוחר לצאת וללכת למרחב מוגן, ולהגיד כן, אני עושה את זה. ואני לא אשפוט את עצמי, לא פה ולא פה, כי זה בסופו של דבר הבחירה האישית שלי. אני לא אמליץ לבן אדם לעשות כזה או כזה, כי זה אני מול עצמי, וכל אחד מאיתנו צריכים לבוא ולהכיר את עצמם בתוך הדבר הזה, בתוך כל הדבר הזה שנקרא מלחמה. אז בעצם מה שקורה במלחמה, אנחנו מבינים שהמציאות הקולקטיבית מפעילה אותנו מבפנים, זה נדמה שזה מגיע מבחוץ, אבל זה מבפנים. זאת אומרת, אזעקה מבחוץ מדליקה חרדה פנימית. כאוס בטלוויזיה וסרטונים וציורים כאלה ואחרים מציף בנו זיכרון ישן וכואב, גם ברמת הנשמה. פחדים של אנשים אחרים יכולים לחדור לתוך התודעה שלי. הסיפורים הלא פתורים בתוכי מתלבשים על המציאות. ופה באמת יש פה איזושהי עבודת מודעות אישית שאנחנו, כל אחד ואחד מאיתנו יכולים לבוא ולעשות. וכשאנחנו מחוברים למסע הנשמה שלנו, ותכף נדבר על זה, אנחנו בעצם מבינים שהנשמה שלנו משתמשת במצבים הקולקטיביים האלה כדי להציף מקומות רדומים בתוכנו. וכשאנחנו נותנים לגיטימציה לרגש, למה שעובר דרכנו, לרגשות שעוברים דרכנו, אז באמת אנחנו יכולים להתחבר למסע הנשמה. זה הגשר, מי שפה, חלק מהחבר'ה פה בטח שמעו את זה ויודעים את זה, אבל זה הגשר שלנו, דרך הרגשות. ואז אני יכול לבוא ולהבין, לשאול את עצמי, אוקיי, במקום למה כל זה קורה לי, להיכנס באמת לאיזושהי תחושה כזאת, אני באמת לא מבין, למה, הנה פתחתי עסק ועכשיו יש מלחמה ואני לא יודע מה אני אעשה ואיך אני אסגור את החודש שלי ואני לא אוהב ודחוס לי כאן ומלא טילים ומה זה בא להעיר בי? איזה תבנית ישנה הופעלה בי? מה אני מרגיש עכשיו? מתי הרגשתי את זה כבר? ואז מה שזה עושה זה מחזיר לנו את הכוח הפנימי. אנחנו לא רק מגיבים למציאות החיצונית, אנחנו יכולות לפגוש אותה כתהליך פנימי שמוביל אותנו לריפוי עמוק. ושוב, easier said than done, הרבה יותר קל להגיד את זה מאשר לחוות את זה, לכן חשוב את התיאוריה לשלב עם פרקטיקה, אבל אנחנו קודם כל רוצים לעשות איזושהי עבודת מודעות. באמת רגע להבין האם יש איזשהו סוויץ' שאנחנו יכולות לעשות במערכת הפנימית שלנו, אוקיי? אני רגע עוצר כאן, אם למישהו יש שאלה או משהו שבא לכם להוסיף, אתם מוזמנים לכתוב בצ'אט, ואם לא, אז אנחנו ממשיכים. בא לי להגיד משפט, אנחנו עכשיו ניכנס קצת לנושא של באמת המשמעות העמוקה של מה שהנשמה שלנו עוברת עכשיו, וזה משפט שאמר את זה חבר יקר ומורה דרך גלעד שמרון, שהוא בעצם מפתח גישת אורתופדיה רגשית, ואני זוכר שהיה אומר, הנשמה לא סופרת שנים, אלא שיעורים. ו, ובאמת תחשבו רגע על המשפט הזה. זה למה אנחנו רואים באמת קפיצות קוונטיות והתעוררות בכל כך גילאים שונים, 18, 19, 30, 50, כל הזמן זה משתנה, כבר אין לזה חוקיות. כי בתוך מסע הנשמה שלנו אנחנו ממש נמדדים בעומק החוויה. וההסכמה לעבור טרנספורמציה מתוך החוסר ודאות והחוויה האנושית הזו, זה מה שבעצם יוצר לנו את ההתרחבות. זאת אומרת, הדבר שאנחנו כל כך מתנגדים אליו, הוא המתנה הכי גדולה שלנו.
ובזמן מלחמה או משבר קולקטיבי הנשמה לא בורחת. היא לא הולכת לשום מקום, היא ממש איתנו, היא נוכחת. היא רושמת, היא מתבוננת, היא לומדת. כשאני הייתי בחוויית סף מוות הזה, ממש ידעתי, כאילו האגו, כן? מה זה האגו? הפרסונה הזו שבי, פשוט הייתה בטוחה שהיא הולכת למות. ושם מתוך הכאב המאוד מאוד גדול הזה היה שם את הקול שלה, היא פשוט, הנשמה באה ופשוט אמרה לי, דניאל, אני איתך, אתה מתרחב פה. וכאבים וקושי. משהו כמו 40 דקות חוויתי דבר כזה. וכשאנחנו מצליחים להגיע למקום הזה, שבאותן נקודות מאוד שחורות בחיים שלנו, לצד הכאב אנחנו גם נרגיש את החיבור, וזה לא משנה, לנשמה, לספיריט, לאלוהים, זה לא משנה איך נקרא לזה. אנחנו נרגיש את הכוח הזה שנוכח איתנו, אנחנו נבין שלא הגענו לכאן סתם. וזה שיא הגלגולים שלנו. זה שיא הגלגולים. והוא מביא המון המון שיעורים, בטח כנשמה שבחרה להיוולד במדינה הזאת. והיא לא בוחרת להיוולד כאן כדי לסבול, היא בוחרת את זה כדי להעמיק. ודווקא בתקופות המטלטלות ממש מתרחש פיצוח. זה המוות של הזהות הקטנה ולידה של תודעה גבוהה יותר. בא לי שאני אקח איזה נשימה. רגע לנשום את זה, רגע להרגיש את זה. אנחנו באמת באמת בתקופה מרגשת, מרגשת. יש לי צמרמורות בכל הגוף שלי שאני מדבר על זה. אוקיי, אז בוא נדבר קצת על שאלות שעוזרות להתחבר למשמעות. מה הנשמה שהיא לומדת מהתקופה הזאת? מה מת בתוכי כדי שמשהו חדש ייוולד? איזה שכבות מתקלפות ממני? אילו, אילו איכויות בתוכי מתחזקות דווקא עכשיו? ואלו ממש שאלות שאפשר לקחת, ואני מזמין אותנו ממש להרחיב את זה בתוך החקר הפנימי שלנו. אז אנחנו מתקרבים ככה לחלק האחרון שאנחנו הולכים לדבר עליו, שזה גדילה מתוך כאוס. אז כאוס זה באמת מצב שבו אין לנו שליטה, אין ודאות, אין מבנה ברור. אפרופו שליטה, מה שדיברנו. אבל הוא גם רגע שבו הישן מתפרק והחדש מתחיל להיבנות. ומה שהכאוס עושה, הוא ממש שובר את הזהות המזויפת. כל מה שהמערכות שאנחנו רגילים להישען עליהן, כל מה שקורה, קורס. כל מה שאנחנו רגילים. האמונות שלנו, הדפוסים שלנו, תבניות לגבי דברים מסוימים. וזה כל כך מפחיד, זה מפחיד, זה מפחיד להקריס את הדבר הזה. אבל מה שאנחנו מגלים בתוך הדבר הזה, אחרי שהקרסנו זה שאנחנו נשארים עם עצמנו. ושם בתוך הריק הזה, הריק, כן, אני שם את זה במרכאות, מה שקורה שם אנחנו מתחילים איזושהי תנועה חדשה. פתאום אנחנו מגלים את עצמנו, פתאום אנחנו משנים כיוון, פתאום מתחילים לעשות איזשהו משהו חדש. פתאום אנחנו יוצרים איזשהו עומק רגשי שלא היה זמין עבורנו לפני כן. וזו ממש קריאה חדשה של הנשמה להתרחב.
ובא לי שממש תסתכלו רגע בתוככן עמוק בפנים, האם בתקופה הזאת, בטח ובטח בימים האלה, אתם מרגישים, מרגישות, שאיזשהו משהו חדש קורה בפנים? אולי, אולי זה עסק שבא לי לפתוח, אולי איזשהו מסע מסוים שבא לי לעבור, או קורס שבא לי ללמוד. וזה בא גם עם הפחד, זה בא גם עם המקום הזה של הפחד. וזה ממש, ממש מחבר אותי לדימוי של הזחל והפרפר, והפרפר, והפרפר. אנחנו נכנסים לתוך הגולם שלנו, שזה הממד הפנימי. עוברים שם כל כך הרבה תהליכים של התרכבות ובנייה והשאלה וכאב ועונג. מלא תהליכים, כפרה עלינו איך אנחנו מחזיקים, אני לא יודע. אבל בסוף יוצאים פרפרים, וזה תהליך מדהים. אז בוא באמת נזהה, בוא נתחיל לזהות את הזרע הזה שאנחנו ממש טומנים, טומנות בתוך הכאוס. בכל פעם שאני מרגישה חוויה של כאוס, בתוך כל הרעש והצלצולים, ממש אני מדמיין את זה כמו להיות בעין הסערה, והכל עף מסביבי, ואני שם טומן זרע חדש. וכמה שאלות מכווינות, אחד זה, מה השתנה בחיים שלי מאז שהחלה המלחמה? זה יכול להיות מה-7 לאוקטובר, זה יכול להיות ממש מהימים האחרונים. מה התפרק, מה כבר לא מחזיק יותר? האם יש בתוכי איזשהו קול שמבקש לצאת לאור? ואיך אני מבטאת אותו? איך אני מבטא את הקול הזה? הלייב הזה שאנחנו כרגע עושים, מבחינתי, זה הביטוי. זה הקול הזה הקטן שביקש לצאת החוצה לאור, והוצאתי אותו לאור. ויש הרבה אור. באמת, יש הרבה, הרבה, יש לנו הרבה אור לשתף. הרבה. זה ממש פשע שלא נשתף את האור הזה, בא לי להגיד. אז לסיכום, הכאוס הוא הרחם של הבריאה החדשה. ולפעמים דווקא כשאנחנו נשברים, נשברות, אנחנו ככה מתגלים, ככה האמת מתגלית. אז ההתמוטטות שאנחנו נחווה, זה לא מסמן את סוף הדרך. זה ממש ממש השער לשלב הבא שלנו. אה, מדהים. יש לי יותר סבלנות לשבת עם האי נוחות. מדהים, יופי, יופי. זה ממש ממש ככה, ליצור סבלנות בתוכנו להיות עם האי נוחות הזאת. וגם, זה בסדר מדי פעם לצפות בנטפליקס, הכל טוב. בוא נמצא את האיזון. לפעמים אנחנו יותר מדי בעבודות עומק, רוח, יאללה, קדימה, ניכנס פנימה, יאללה, קדימה, נבכה, נבכה, נשבור. הכלי שלנו גם צריך לנוח, זה חשוב. אז ככה, רגע לפני שאנחנו נצלול לתוך המדיטציה והסשן נשימה שלנו, אם יש פה מישהו, מישהי שרוצים להוסיף, לשאול משהו, אפשר להרים יד ולהשתמש במיקרופון, אפשר לכתוב, ממש ככה תרגישו בנוח, זה מרחב משותף, כל אחד ואחת כאן יכולים לבטא את עצמם. גל יקרה, את שלחת לי בפרטי ורק עכשיו ראיתי, שאלת אותי, ואם זה לא מאיר אצלי כלום, אני אשמח שרק תחברי אותי, כי עברתי פה על המון המון דברים, אז את מוזמנת לכתוב לי, או אפילו אני יכול לפתוח את המיקרופון שלך, ואת יכולה לשאול אותי. פשוט דיברת על זה שכאילו המלחמה מהירה, חרדות, פחדים. לא יודעת, אצלי אני לא מרגישה את זה, אני פשוט כאילו זורמת עם מה שקורה, יש אזעקה, אני הולכת לממ"ד, כל שאר ההתראות די ביטלתי.
אז אצלי אני לא מרגישה שאני חווה את החרדה הקולקטיבית הזאת, כאילו זה פחות נוגע אליי, לא יודעת. מהמם? מעולה. איך אומרים לי? כשמגיעים אליי לאורתופדיה רגשית, אומר, תקשיב, עשו לי צילום, בדקו לי משהו הכתף, אמרו שיש לי איזה בעיה עם הפה ועם השם ועם הזה, אני אומר לו, אוקיי, אתה חווה כאב? אומר לי, לא. יש לך תנועה? אומר לי, כן. אומר לו, מצוין, הכל טוב, זהו. לפעמים לא צריך יותר מדי להתבחבש בתוך הכאב. אם אנחנו מרגישים טוב, אנחנו מרגישים טוב. אבל מה שכן הייתי עושה זה להבין, אוקיי, איפה במקומות מסוימים אני עדיין מרגישה אם זה לא פחד, תקיעות, בלבול. שוב, לראות באיזה, אם יש משהו שזה כן מפגיש אותי איתו, הדבר הזה. יכול להיות שזה מפגיש אותי מהתרגשות, עם אפילו רצון ליצור, אבל יש שם איזה חסם, יש שם איזה משהו. שליטה עצמית, פרפקציוניזם, שליטה, לא משנה. כשאנחנו מוצאים את הדבר הזה, אפשר להתחיל לעבוד איתו. ולפעמים לא, לפעמים פשוט אנחנו נרצה לנוח על ידי הבריאה, ולתת לעצמנו פשוט להתמסר. יופי. אז אנחנו נעבור לאיזשהו סשן ככה קליל, כיפי, נעים של נשימה. בוא נמצא לנו מקום נוח להיות בו, אפשר גם לשכב, מי שרוצה, רוצה. איזה יפים ויפות אתם, איזה כיף לי שאתם כאן. נחבר את האודיו. ממש עוד דקה נתחיל, אפשר בינתיים להתמקם. אוקיי, תנו לי רק לדעת שאתם שומעות ככה טוב. עשו לי ככה סימן, יופי, מהמם. יופי. אז בואו באמת ככה נעצום עיניים, נתרווח, נתחיל בלקחת נשימות מלאות, אפשר לעשות את זה דרך האף או דרך הפה. ואני רוצה ששוב פעם נחזיר למיקוד שלנו, את הכוונה לתוך הלב, למרכז הלב. איך הלב שלי מרגיש עכשיו, איך הגוף שלי מרגיש עכשיו. רגע לעבור על הימים האחרונים, על התקופה האחרונה. איך אני מרגישה עם עצמי בתקופה הזאת? אם עולה בי איזשהו פחד, חשש, התלהבות, התרגשות, אהבה, כאב. ממש להתחבר למה שחי בי כרגע. ולנשום. אני רוצה שרגע נתחבר למסע החיים שלנו, לסיפור שלי. ממש מהרגע הראשון שנולדתי והגעתי לעולם הזה. איך שגדלתי, החוויות שחוויתי, האנשים שהכרתי, עד הרגע הזה. ועכשיו כשאני נמצאת פה בתוכי, בפנים,
בתחושה הזאת של מה שחי בי. מה אני חווה, מה אני חווה בתוך הסיפור הזה. כשאני מתבונן במלחמות ובכאוס, מה אני רואה בתוכי בסיפור שלי. ואנחנו כל הזמן נשמים בלי הפסקה. ממש להרגיש בפנים דרך הנשימה. עכשיו בוא נדמיין שהסיפור הפנימי הזה שמתעורר בנו ממש מתגלה כדמות. איך הדמות הזו נראית? האם יש לה אנרגיה? האם עייפה? מה החלומות שלה? מה השאיפות שלה? האם היא מרגישה מוחזקת, מודרכת או דווקא מבולבלת? בוא נראה אותה, בוא נסתכל בה. אני רוצה שנזהה גם את החלקים האלה שכבר לא משרתים אותנו יותר. ממש נגיד לדמות הזאת, אני לא שופטת אותך. תודה לכל החלקים האלה שהיו איתי כל כך הרבה שנים, שפיתחו אותי, שלימדו אותי. ואני ממש בוחר ובוחרת ביום הזה, ברגע הזה, לשחרר אתכם ממני, לנקות. להביא משהו חדש לתוך החוויה הזו. ולנשום. בדרך הנשימה אנחנו נצלול קצת יותר עמוק. אפשר ממש לדמיין כמו קרן אור זהובה יורדת אלינו. זו הנשמה שלנו. מביטה בעיניים טובות. לוחשת, אני איתך, אני זוכרת. אני יודעת. אפשר להרפות. ואני רוצה שלרגע ממש נסכים, כמו להביא אלינו את הסערה הזו, הסערה, כל הקולות, כל הרעשים, כל הטילים, כל האזעקות, כל החוויות הלא נעימות שחווינו בחיים שלנו, ורגע ממש דמיין את זה כמו סערה שמסתובבת סביבנו ואנחנו ממש במרכזה. ניקח נשימה עמוקה ונסכים רגע לחוות, להיות בתוך הדבר הזה.
משהו אומר לנו, את מוגנה, אתה מוגן. מותר לך להרגיש את כל הכאוס הזה שמסביב. מותר לך גם להיות חלשה, ומותר לך להרפות, ומותר לך להרגיש גם את הבדידות. מותר, זה בסדר. ועם זאת, אתה לא לבד. ומתוך, ממש מתוך הלב הזה, אור חזק, עצום, עוצמתי, קורן מבפנים, מתעצם. אפשר ממש לנשום אל הלב ולהרגיש אנרגיה שמתרחבת, מתרחבת ועוטפת אותנו, עוטפת אותנו ומתרחבת מעבר לגוף הפיזי, אל החלל שמסביבי, אל המדינה שלנו. איך האורות שלנו נפגשים, לא משנה באיזה מרחק אנחנו. האורות שלנו כאן ועכשיו נפגשים זה בזה. אפשר ממש להרגיש את הנשמות כאן שאיתנו. להודות להם, תודה, תודה. ולשלוח את זה הלאה לעולם כולו. כל בן אדם שחווה כרגע סבל, לשלוח את הדבר הזה. אני נוכח, אני אוהב, אני שורד, אני זורח. בוא ניקח נשימה עמוקה. רגע נאפשר לעצמנו להרגיש את זה, להיות בזה. מה האור הזה בא להעיר? כששחררתי את כל הסיפורים, כשקיבלתי את הכאוס וחייכתי אליו, בענווה, באהבה, איזה גרעין אני שותלת כרגע בתוכי כדי להצמיח משהו חדש. ובוא ניתן לדמיון שלנו לקחת אותנו לאן שרק נרצה. הכל אפשרי. הכל אפשרי. ניקח לנו עוד כמה נשימות. נרגיש איך הגוף עוד מרפא.
להרגיש אותנו, להתחבר אלינו. לאט לאט, ממש אפשר להגיד תודה, תודה, תודה לנשמה, על ההדרכה הפנימית, ליקום. לאט לאט לחזור אל הגוף, לתחושות שבגוף. איזו זכות להגיע לכאן, גם כגוף. ולחוות רגשות ותחושות. ולעבור התפתחות רוחנית מדהימה בתוך המקומות הכי מאתגרים ומכאיבים. האור זורם, הוא אינסופי. בוא ניקח לנו עוד רגע של הודיה על עצמי, על מה אני רוצה להודות על עצמי. מה אני רוצה להודות על עצמי. אפשר להגיד את זה בקול, אפשר להגיד את זה בלב. לאט לאט אנחנו חוזרות עוד אל הגוף, עוד אל הרגע הזה. אפשר להזיז קצת את הידיים, את הרגליים. וברגע שאנחנו מוכנים, מוכנות, אפשר לפקוח את העיניים ולחזור. Hmm. אני רוצה ככה, לפני שנסיים, עוד תודה, הדר, תודה על הפאולו סנטו שאת שמה לנו פה, מתארת את המרחב הדיגיטלי שלנו. אני רוצה ממש ככה לקחת את הרגעים האחרונים לשיתופים. ככה אם יש משהו שחווינו עכשיו במדיטציה שבאנו לשתף, או כללי. אז מי שרוצה, רוצה, כן, ונפתח לנו, נפתח את זה, כן, נופח, בבקשה. אז קודם כל, תודה לך, ממש תודה. הרגשתי ממש צמרמורת ואפילו זרמים בפה, משהו שלא הרגשתי אף פעם. אני רוצה להודות לך שוב שהזכרת לי המון דברים ששכחתי, ובחודשיים האחרונים אני כאילו הייתי בריטריט של שבוע לפני חודשיים ומשהו. וממש הרגשתי את כל מה שדיברת עליו במפגש, הרגשתי איך הכל מתפרק, וניסיתי להחדיר לעצמי שלא, זה מתפרק כדי לבנות משהו חדש, אבל משהו בתוכי לא יתעד עם כל הדבר הזה. ונשאבתי לתוך הדבר הזה למשך תקופה ארוכה, כל הזמן הזה בעצם, והגעתי למצב שאני כבר כאילו, אני כבר עבודה, שאני כבר כאילו לא יודעת מה עוד לעשות עם עצמי. ו, ובאמת הכאוס הזה שדיברת עליו, אני באמת חשתי אותו בצורה העמוקה ביותר שנראה לי חשתי אי פעם. ו... ובסוף כשהסכמתי לשחרר ולהפסיק לשאול מתי זה ייגמר ומתי אני ארגיש טוב יותר ומתי אני אלמד מזה את השיעורים, וכאילו היה לי מין פרפקציוניזם לרוחניות. ו... ובאמת כאילו ברגע הזה כבר
כששחררתי באמת ונתתי לעצמי להרגיש עד הסוף מבלי הדחף הזה שזה ייגמר ושאני לא ארגיש את הכאב הזה יותר, רק שם באמת, כשהסכמתי, אז שם באמת ראיתי את השער. עדיין יש בי אי ודאות, עדיין השער הזה לא גלוי לחלוטין, אבל אני מרגישה שזה לאט לאט נפתח שוב עוד ועוד. ומה שראיתי בדמות הזו שתיארת זה אוי, בטעות עשיתי לך זה. סליחה. כן, תמשיכי. ראיתי דמות שהיא חצי אור וחצי חושך, ובאיזשהו מקום הרגשתי שזו ההסכמה שלי להבין שיש בי גם את זה וגם את זה, וזה שאני רודפת להיות רק באור, זה לא, כאילו, זה לא אפשרי. Mm. וזהו, ממש תודה, ממש ממש תודה. זה היה תודה מקסים. לך, נופר, תודה. וואו, איזה שיתוף מהמם. לגמרי לגמרי, וואו. אני גם אשמח לשתף אם אפשר. בטח. טוב, אז אני אשתף שהתקופה הזאת לא פשוטה לי. כזה ממש תחושה שהכל מתפרק, כאילו פתאום כזה הבית קורס על כל מה שזה אומר, גם זוגיות שנגמרה וגם כזה מין הבית, התא המשפחתי שלי מרגיש לי לא בטוח ופתחתי עסק חדש. ואני רגע כזה בין דירות, ופתאום אין עבודה, ואין כזה מלצרות, ואין מלא דברים. כאילו, פתאום אתמול מצאתי את עצמי כזה הולכת ברחוב בפלורנטין, ונכנסת ממש להתקף חרדה, כאילו מתחילה לבכות תוך כדי שאני הולכת להביא דברים לעסק. אמרתי לעצמי, טוב, כאילו, אוקיי, זה מה שקורה, אני נשארת, אני נשארת עם מה שאני מביאה. ואני פשוט עושה את הכי טוב שלי בסיטואציה ושומרת על אופטימיות ורגע נותנת לדברים גם לגלגל את עצמם, פשוט עושה כמיטב יכולתי וזהו. ובאמת כאילו מה שהכי תומך בי זה לעשות את הדברים שאני אוהבת וזה רק גורם לי להבין כמה אני מאוד שמחה על כל בן אדם שמגיע לחיים שלי ועל כל דבר שבחרתי לעשות וכמה אני שמחה שאני כאן. יש, איזה כיף שאת אה, איתנו, וואו. כאילו תקופה של אימא'לה, כן? אבל בחיים לא הרגשתי מצד שני כזה סנטר פנימי חזק שפשוט נוכח, לא משנה מה, כזה כנגד הכל, ותחושה שהכל באמת באמת יהיה בסדר, וזה רק לבחור בו. ובא לי להגיד לך תודה על המרחב הזה שהוא קסום ונעים, ובא כל כך טוב. תודה, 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 תודה ליפן שאירחה אותי. תודה. כן, תודה נשמה, תודה, תודה מותק, איזה כיף, איזה כיף. איזה שיתוף חשוב ויקר, I feel you, ממש ממש, בתקופה הזאת, ובאמת בא לי להגיד שאני, כאילו תכף באמת בא לי לשמוע אתכם, אבל באמת בא לי להגיד שאחד הדברים שכל כך היו חשובים לי כשהתחלתי את הדרך שלי, זה באמת להיות בגובה העיניים עם כולם ולהרגיש את כולם וכזה. אני באמת באמת אוהב כל אחד ואחת כאן, כל מי שהגיע, לא משנה אנחנו מכירים יותר או פחות, אנחנו עוברים אותם חוויות, אין מישהו שהוא יותר או פחות, להפך, להפך, כזה. בואו כולנו נפיץ את האור שלנו, בואו כולנו ניצור כאלה לייבים ונביא את הדברים שלנו, תכשיטים מדהימים כמו שאת עושה, או כל אחד והאור שהוא מפיץ, כזה, אין הבדל בינינו, באמת, חשוב לי שתדעו את זה, שזה, אני אוהב אתכם ממש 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 מכל הלב שלי. עוד שיתוף? מדהים. אם יש עוד מישהו שככה רוצה, רגע שלפני שנסיים, זה קצת מהקצת, אני קצת מפחדת, או, מריה, בבקשה. אני די בזמן המדיטציה, די החזקתי את עצמי לא להתנתק לגמרי. כאילו היה לי כזה טוב כזה, כזה להירגע, לשחרר, גם התחברתי למה שנופר אמרה, גם לי עלתה דמות כהה, שחורה, והבנתי שזה גם באמת חלק ממני ולהסכים לנחות בתוך זה, אז חלק אולי המאבק הזה שהיה לי עכשיו, זה היה פשוט כאילו לחזור לגוף, להקשיב לכל, כאילו שאתה דיברת, וכן להיות נוכחת לא מכוח, לא מתוך פחד, לא מתוך הצורך, אלא כי
זאת הדרך, אולי קצת, כמו שלא רשום לי השם שלך עם התכשיטים, אבל כאילו כן להסכים להיות נוכחת. ואז נגיד עכשיו שחזרתי קצת לגוף, אז אני מרגישה מאוד כבדות, אבל כבדות שהיא יותר כזה יציבה, לא יודעת, ככה אני רואה את זה. כבדות יציבה, יפה. כן, כאילו לא יותר מדי לוקחת אותי למטה, אבל היא גם לא, כאילו, זה במקום טוב, איפה שטוב לי כרגע. אה, ובאמת תודה על המרחב הזה. זה ממש, ממש נעים, וגם לשמוע איך אחרות ואחרים מתבטאים, אז זה כיף. תודה, תודה לך. באהבה, באהבה נשמה, איזה כיף לשמוע אותך. שיתוף אחרון לאמיצים והאמיצות שרוצים to step forward. פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית גלידה. טוב, בסדר. אז גלידה נגיד ממש עושה טוב. בדיוק. כן, לגמרי, לגמרי, כשפתוח, כן. אמ, טוב, אז באמת אני רוצה שוב פעם להגיד לכם תודה, תודה שבאתם, תודה על הטראסט שבאתם ושמתם כאן ובי ובמרחב הזה. אם ככה יש עוד שיתופים שככה עולים, ממש אתם מוזמנים לשתף בקבוצה שלנו, אני אפתח אותה ככה, אין הרבה אנשים אז זה לא עכשיו יהיה הרבה חפירות, אבל בא לי כזה, אם פתאום מישהי רוצים. וזהו, ומרגיש שזה ממש איזושהי תנועה חדשה שגם נכנסת מתוכי. אני מאחל לנו שהימים האלה יהיו כמה שיותר שקטים, שנעבור את זה במהרה. בא לי ליצור פה, בא לי לעשות מסיבת קהילה, אני ממש מחכה לראות מה קורה כרגע עם כל המצב, ובא לי ממש לראות אתכם גם בפיזי. אז אני מאחל לנו שזה יהיה כמה שיותר מהר, ואם יש פה מישהי שבאמת צריכים עזרה, אני כרגע בתקופה הזאת גם מעביר פיזי וגם מעביר בזום, סשנים ותהליכים, אז אתם תמיד מוזמנים לפנות אליי ולהתייעץ איתי, ממש ממש באהבה. I love you guys.